אמא שלי רצתה שאני אמות. לא היה לי את הכוח לחיות. אני כן מודה לאלוהים שלא מתתי ברחם. אני דניאל קורן, אני בת 56. אני נולדתי למשפחה תימנית. אבא ואימא שלי היו מסורתיים. זה היה בית מאוד קשה. עכשיו מגיל נורא קטן ידעתי שלא רוצים אותי. אימא שלי רצתה שאני אמות. היא ניסתה להפיל אותי, היא הייתה דופקת על הבטן שלה, היא הייתה סוחבת דברים כבדים, היא הייתה מכניסה דברים בנרתיק כדי לגרום להפלה. אבא שלי גילה שהיא בהיריון. וברגע שהוא גילה שהיא בהיריון איתי, הוא הכריח אותה להביא אותי. והעובדה שהיא רצתה להפיל אותי, הייתה לי נורא קשה. נסגרתי בתוך עצמי, והאמנתי שאני לא ראויה לחיות. אמא שלי מעולם לא חיבקה אותי. בתור הילדה הזאת שלא רוצים אותה, גם לא רציתי את עצמי. לא היה לי את הכוח לחיות. רציתי למות. פשוט רציתי לא להתקיים. ידעתי שמשהו לא בסדר איתי, הייתי נורא מדוכאת. תמיד הייתי יושבת בכותל ומדברת לאלוהים, ושואלת אותו, אלוהים, איפה אתה? אתה רואה מה קורה? אכפת לך מה קורה? למה אני חיה? אתה רואה את הכאב? למה? למה אלוהים? איפה אתה? בגיל 22 הייתי אחרי 5 ניסיונות התאבדות. בניסיון ההתאבדות האחרון לקחתי את הכדורי שינה של אבא שלי. ישבתי על המיטה וחשבתי אם יש לי סיבה לחיות, ולא מצאתי. נרדמתי ל3 ימים, וכשהתעוררתי, הבנתי שהתעוררתי בשביל סיבה אחת, והיא למצוא את הסיבה לחיות. והחלטתי שאני עולה לירושלים, כי אני מאוד אוהבת ירושלים, עד היום. הגעתי ותוך כמה ימים היה לי עבודה, כסף ודירה. עבדתי בקפה עטרה, ונכנסים 3 חבר'ה, מתיישבים לי בשולחן, ודיברנו על ישראל, על החגים, על שער הרחמים, שאנחנו מחכים שהמשיח שלנו יבוא ויפתח את השער הזה. והם מסתכלים ואומרים לי, אבל המשיח שלך כבר הגיע. ואני מסתכלת עליהם בשוק, איך יהודי לא יודע שהמשיח שלו הגיע? אז הסתכלתי עליהם ושאלתי אותו, מי המשיח? אז אמרו לי, אם את רוצה לקרוא בתנ"ך, אז אמרתי, כן. אנחנו מדברים על הכתובים, קוראים ביחד, מלא נבואות על המשיח, לכל אורך התנ"ך, וכתוב שם בדניאל 9, שהמשיח יגיע, המשיח ימות, ואז בית המקדש יחרב. יש שם זמנים, נותנים לך זמנים מדויקים בדיוק. מתי זה יקרה, מתי המשיח ימות, תוך כמה זמן. ואנחנו מחשבים את זה. מי זה יכול להיות? והיחיד שהיה בתקופה הזאת, זה ישוע מנצרת. ואז רציתי להוכיח שהם טועים. אני יודעת הכי טוב מכולם, אני ישראלית, אני יהודייה, אני יודעת. ואחד מהבחורים פתאום זורק, איך את יכולה לשפוט את ישוע? בלי לדעת את כל העובדות. ואיפה תמצאי את כל העובדות? בברית החדשה. כשאני פתחתי את הברית החדשה, ציפיתי איזשהו ספר של דת אחרת. ציפיתי, כן? למצוא אפיפיות, וידוי, פסלים, והתחלתי לקרוא. מצאתי שזה ספר יהודי, אין שם שום דת אחרת. והכל בא מתוך התנ"ך. פתאום הבנתי את החטא שלי, הבנתי כמה רחוקה אני ממש ממה שאלוהים רוצה בחיי. גם אני פגעתי, גם אני אמרתי מילים קשות, גם אני התייחסתי בזלזול לאנשים, גם אני הגבתי לא נכון. יש משיח, לפי ישעיה נ"ג, שאלוהים יפגיע בו את אבון כולנו. הוא יישא את החטא שלנו על עצמו. וישוע בא ומילא את התנ"ך כמשיח וכגואל ישראל. הוא אהב אותנו. זה משהו שמשנה אותך מבפנים לדעת שאתה אהוב עד כדי מוות.
איך אתה יכול להאמין שישוע קם מן המתים? אם אתה מאמין באלוהי ישראל, אשר ברא אותנו מעפר, הכל אפשרי עם אלוהים. אני הייתי אדם שבור מרוסק לרסיסים, הוא הקים אותי מן המתים. נולדתי ילדה עם מומים שאתה לא רואה. אלוהים נתן לי את החור בלב ואחר כך ריפא אותו, כדי שאני ידע שהוא יכול לעשות הכל. ישוע שינה לי את החיים, לא שהכל טוב, ממש לא. ישוע שינה לי את החיים בכך שלמרות הכל, הכל טוב. כשישוע בא, הוא הביא לנו את הדוגמה של לסלוח. סלחתי לאמא שלי מכל הלב. וכתבתי לאמא שלי מכתב שבו ביקשתי ממנה לסלוח לי על הכללות שלי, על ההתנהגות שלי, על חוסר הכבוד שלי. את יודע, למרות הכל, אהבתי את אמא שלי. את יודע שאלוהים היה מעורב בחיי מרגע שהייתי ברחם של אמא שלי. הוא זה שהגן עליי. אז אני כן מודה לאלוהים שהיא לא הצליחה. אני כן מודה לאלוהים שלא מתתי ברחם. ואני רוצה להגיד לו תודה על החיים שלי. תודה שהוא לא ויתר עליי, שהוא לא התייאש ממני, שהוא לא פנה עורף ונטש אותי, למרות שאני כזאת לא מושלמת. אני רוצה להגיד לכל אחת שעומדת מול הבחירה להפיל או לא להפיל, אני רוצה שתסתכלי עליי, ואני רוצה שתבחני את זה. אל תחשבי שזה הגוף שלך, תחשבי שזה הגוף שלך והתינוק שלך. אני הדמות של התינוק שנמצא בבטן שלך. רצו לקחת אותי ולזרוק בזבל, כי זה לא התאים להם. תוך כדי השנים נפגשתי עם נשים שהפילו, עשו הפלה מלאכותית, שעשרות שנים אחרי זה היו נורא בדיכאון, היו בדיכאון עמוק מאוד, והם ידעו שזה בגלל ההפלות, הם ידעו שהם רצחו את התינוק שלהם. אבל אם אני יכולה לבקש ממך, לתת לי הזדמנות לחיות, לתת לי הזדמנות למלות למישהו את הבית, תני הזדמנות לתינוק שלך להיות ברכה בעולם הזה. אם זה לא את ואת נותנת אותו לאימוץ, הוא יאהב ויהיה נאהב. אולי הוא יהיה זה שימציא תרופה לסרטן, או אלברט איינשטיין הבא, אולי הוא יהיה בן גוריון. לא יודעת. בואי תני לתינוק שלך לחייך עלייך. If you have an unplanned pregnancy, or if you've been involved in an abortion, you are not alone. We invite you to receive counseling and personal support. And if you'd like to know more about God and what He can do in your life today, go to our website, thinkagain.life. If you'd like to know more about our ministry and help us reach more people with this life-changing message, visit our website, treeoflifeisrael.org. Shalom from Israel.